היי, הסרטון הבא הוא על אינטגרל כפול. אנחנו נראה חישוב של שטח של חלק ממעגל מוזז על ידי מעבר לקורדינטות פולריות. בואו נראה את התרגיל. אז התרגיל הוא חשב את שטחי התחומים החסומים על ידי העקומות הבאות. x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 2x, y שווה 0 ו-y שווה שורש 3 כפול x. אוקיי, דבר ראשון, בואו נסרטט את עקומות, נבין מה קורה לנו, אז קודם כל אני טוען שזה מעגל מוזז, איך אני יודע את זה, אז ככה. אני מעביר את השתי X אגף ועושה השלמה לריבוע. כן, אז העברתי אגף, עכשיו השלמה לריבוע, אז אם זה X בריבוע ועוד BX, אז השלמה לריבוע זה X ועוד B חלקי 2 בריבוע, אז יהיה X מינוס 1 בריבוע. העניין הוא שאני אעשה את זה, התווסף לי עוד, כן, שאתם פותחים x בריבוע מינוס 2x מצוין, זה הפתיחה, זה טוב, אבל אז יש לי ועוד אחד שאין אותו פה, אז אני מצרף אחד באגף ימין כדי לא לשנות את המשוואה שלי, ואז מתגלה לי מול העיניים שיש לנו מעגל שהרדיוס שלו הוא 1,0, נכון? 1,0 והרדיוס שלו הוא 1. אז מרכז 1,0, רדיוס 1, משהו כזה. כן, תחשב שכאן זה הנקודה 2, פה זה נקודה 0, פה זה נקודה 1, פה זה נקודה מינוס 1. זאת אומרת, כשאני אומר כאן אני מתכוון 0, 1, 0, מינוס 1, 2, 0, 0, 0. המרכז, 1, 0. אוקיי. זה המעגל שלי, המעגל המוזז שלי. שימו לב שהוא משיק לראשית, ברגע שהוא משיק לראשית, זה נותן לי אפשרות לבחור בין פולארי לפולארי מוזז. אוקיי, בוא נראה למה אני בכל זאת הולך לקורדינטות פולריות ולא פולריות מוזזות. מוזזות זה מדידה ממרכז המעגל, פולרי רגיל זה מראשית הצירים. והסיבה למה ללכת לפולרי רגיל היא קשורה לישרים שהוסיפו לי בעקומות, אז בוא נתחיל עם הישר הפחות משמעותי והוא y שווה 0. כן? y שווה 0 זה פשוט חלק כזה של ציר ה-x. ויש לי עוד ישר שמתווסף לחגיגה, והוא y שווה שורש 3 כפול x. ברגע שיש לי mx ועוד n, ה-m, אני מזכיר לכם, אם אני רוצה להבין כמה השיפוע, אז עושים inverse tangents ומגלים מהזווית, וזה השיפוע שלי. אז אם אתם תעשו inverse tangents לשורש 3, תגלו שזה 60 מעלות. אז y שווה שורש 3x, זה ישר עם זווית של 60 מעלות, 60 מעלות ביחס לציר X החיובי, בגלל שזה ה-N שווה 0, הוא עובר דרך ראשית הצירים, אז הוא נראה ככה. אז השטח שמדברים זה החלק הזה, כן? בין שורש 3 למעגל המוזז לציר X, חלק הזה. עכשיו, בגלל שזה יוצא מראשית הצירים, יהיה לי הרבה יותר קל לעשות מדידות מראשית הצירים, ולא ממרכז המעגל, כי כאן להתחיל לחשוב על מרחקים שהולכים למשולש, זה נראה קשה. אם אני, מכיוון שזה יצא לי מראשית הצירים, מדידות עכשיו מראשית הצירים נראות יותר הגיוניות מאשר לעשות זה ממרכז המעגל. וזה כי הישר הזה באופן אישי יצא משם, אז זה מאוד יעזור לי בחישובים של הזווית, וגם המרחקים אני יודע איך לטפל בהם. אבל כל זה אפשרי כי המעגל משיק לראשית, אז החלק שטח שנוצר לי, כיוון שזה משיק, יש לי אפשרות לעשות פולרי, ואני הולך על זה עכשיו. אז כן, זה המצב שלי, ואני אומר, אני רוצה מראשית הצירים, יעיני בפולרי. פולרי זה הצבה x שווה r קוסינוס תטא, y שווה r סינוס תטא, ואני מזכיר לכם שהיעקוביאן הוא r. זה ככה לסגור את הנושא הזה של מה הצבה. אוקיי, אמרתי לכם שמבחינתי יהיה יותר קל לחשב את הזווית. ואת המרחק שאני מראשית הצירים, וזה קשור לזה שלקחו לי את השטח גזרה, שהוא עד שורש 3, שזה ישר שיוצא מראשית הצירים. אז המדידה היא תהיה לי יותר קלה מראשית הצירים. בוא נראה למה, בוא נתחיל אז עם הזווית. בשביל לשלוח חיצים ולמלות את, את החלק הזה של המעגל שנתנו לי, כמה אני צריך להזיז את הזווית? אז בוא נראה, אני מתחיל מפה, שזה זווית 0. ומתחיל להריץ את החץ הזה עד שאני ממלא את השטח הזה. אז נתחיל להריץ, זה התחיל מ-0, עד, מריצים, עד שמגיעים
ישר של השורש 3x. אז זה מ-0 עד 60 מעלות הזווית זזה, וזה כדי למלות את כל השטח הזה. עכשיו, כן, כל חץ כזה שאני שולח, כן, מ-0 עד 60 מעלות, הוא צריך לזוז, כן, הוא באופן כללי נראה ככה, הוא צריך לזוז במרחק שלו ממרחק 0 מהראשית, עד שהוא מגיע לשפה. אז הוא מתחיל ממרחק 0 עד שהוא מגיע לשפה. כמה המרחק שלו בשפה? טוב, זה משתנה ביחס לזווית. עכשיו, בוא נזכיר שעל השפה עצמה, שאני מגיע לשפה, זה השפה של המעגל. זה המעגל שלי. x בריבו ועוד y בריבו שווה 2x. כשאני מגיע עם החץ, אני מגיע לשפה של המעגל כל הזמן. זה הנוסחה של השפה. בקורדינטות פולריות, שימו לב ש-x בריבו ועוד y בריבו זה r בריבוע, 2x זה 2r קוסינוס תטא. אם אני אבודד את r, את המרחק שאני נמצא על השפה, אני אקבל את הקשר שלו לזווית, אני מקבל שזה 2 קוסינוס תטא. זאת אומרת, המרחק זז ממרחק 0 בכל חץ כזה, עד שהוא מגיע לשפה, ועד שהוא מגיע לשפה זה קשור, המרחק יהיה תלוי בזווית, והוא יהיה שווה 2 קוסינוס תטא. אז ממרחק 0 עד מרחק של 2 קוסינוס תטא, אז יש לי את הגבולות אינטגרציה של הזווית ושל המרחק, יש לי את הצבא, יש לי את היעקוביאן, בוא נחליף. המשתנים לקורדינטות פולריות. אני רוצה שטח, שטח אני מזכיר לכם זה 1, לא לשכוח את היעקוביאן, כן? היעקוביאן שלי הוא R, דיתטה DR, אלה גבולות האינטגרציה, הנה הכנסנו, שטח זה 1, הכפלתי אותו ביעקוביאן, DR, דיתטה, אלה גבולות האינטגרציה של R, אלה גבולות האינטגרציה של תטא. עכשיו, רק לפתור. אז בואו נעשה את זה. האינטגרל לפי R, DR זה R בריבוע חלקי 2. כשאני מציב 0 זה 0, כשאני מציב 2 קוסינוס תטא, זה יוצא 4 קוסינוס בריבוע תטא חלקי 2, זה 2 קוסינוס בריבוע תטא. עכשיו, קוסינוס בריבוע כעיקרון זה דבר בעייתי לעשות לו אינטגרל, אבל אז אני נזכר שקוסינוס 2 תטא, הנוסחה של הזווית הכפולה, זה 2 קוסינוס בריבוע תטא מינוס 1. הנה, 2 קוסינוס בריבוע תטא. אז אני לוקח את המינוס 1, מעביר אותו אגף, ויוצא לי ש2 קוסינוס בריבוע תטא, זה קוסינוס 2 תטא ועוד 1. שוב, קוסינוס 2 תטא זה 2 קוסינוס בריבוע תטא מינוס 1. כשאני אעביר את המינוס 1 אגף לקוסינוס 2 תטא, אני אקבל קוסינוס 2 תטא ועוד 1, שווה 2 קוסינוס בריבוע תטא. אז החלפתי את זה. בזה, זה כבר אינטגרלים מיידיים. האינטגרל של קוסינוס 2 תטא זה סינוס 2 תטא חלקי 2, של 1 זה תטא. אני מזכיר לכם שסינוס של 60 זה שורש 3 חלקי 2, פה אני מכפיל אותו ב-2, זה סינוס 120. סינוס 120 זה כמו סינוס 60, כן? זה בדיוק אותו y. אז גם סינוס 120 זה שורש 3 חלקי 2, אז יהיה שורש 3 חלקי 2 חלקי 2 זה שורש 3 חלקי 4. פה שאני אציב פאי חלקי 3 זה פשוט פאי חלקי 3. סינוס 0 זה 0. פה שאני מציב 0 זה 0. ולכן זאת התוצאה שלנו. ופה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. יאללה. חתכתי.